אנחנו ברקע שנים מינים, ואנחנו כל שנה אנחנו מגיעים לירושלים, והם הגיעו לצרפת כל שנה, באים לפה להגיע ליום ירושלים. איזה יום, קיבלתם לצרפת? לא מדברים עברית. כן, הם לא מדברים עברית, אבל הם מגיעים לפה כל שנה, הם ממש אוהבים לבוא לכותל, כל ה... ממש כל שנה. דברו לנו קצת באמת על ההתרגשות ככה ביום ירושלים, בחגיגות הגדולות כאן בכותל המערבי. כן, זה ממש מרגש, אנחנו רואים את כל המשרד פה, אנחנו ממש באים מרחוק, זה ממש חוויה לכולם. אנחנו יודעים שצרפתים ידועים בתור ציונים מאוד גדולים, נכון? איך אתם באמת מתחברים לימים האלה, יום העצמאות, יום ירושלים? אנחנו מאוד נהנים, ממש ארץ ישראל, זה ממש הארץ שלנו, ובעזרת השם כולם יבואו לארץ ישראל. אתם מתכוונים לעשות עלייה? תשאלי אותם. בטח. יופי. תודה רבה לך, שמח. תודה רבה, שמח. איזה מרגש.